מה אתם עושים, שיהיה? מה זה הטקטיקה הזו? כולם עולים, דין עולה. אנחנו יותר מדי חשופים במרכז השדה, אנחנו לא מספיק חוזרים מהר להגנה, ובאוניברסיטת צ'אנמאי מנצלים את זה, ומכאן הדרך מאוד קצרה לרשת של רושפלד, שער לזכות אוניברסיטת צ'אנמאי. לא, נו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? שקט! שקט! מה זה? זה אבי, הכל טוב, הכל טוב. מה אתה עושה? זה נהיה הצבים, נהיה המוצד, נהיה האגו, הכבוד, הכל מתערבב לאנשים שם. חכה, לאט, לך עד הסוף, לך עד הסוף. לך, לך! מה אתה עושה, אידיוט? אתה אידיוט. מה הוא עושה המפגר הזה? תגיד לי, אתה מפגר, אנחנו גמורים. המצב על הפנים. בלגן אטומי על המגרש. טוב. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה היה איתו זה? מה היה איתו? מה אתה עושה? תן לקו. שיהיה, הם לא עושים הגנה אושרים. זהבי הגזים עם הצעקות, עם הקללות. ראיתי בעיניים שלו שהשד יוצא ממנו. עליו לאט. טוב! תראו את הזו! מהר, תקור! אנחנו מאוד עצבנים, אנחנו מאוד מותשים, אנחנו מפורקים. חמימו, לעבוד! חמימו, לעבוד! השחקן שלהם תופק פצצה לבין החיבורים של רושפלד, 3-0. אני בלחץ, אני אומר, דוד, שלא יהיה פה, ינחילו לכם דבוסה. תשאר בהגנה, כפרה. כפרה לך, אל תעלה, תשאר בהגנה, חצי. אני, אתה יודע, אני כאילו בדאון. אתה אומר, מה יהיה? איך אנחנו נצא מזה? מה אנחנו נגיד לאוהדים אחרי זה?